standing in a crowded room and I can't see her face. Put your arms around me, tell me everything's okay. In my mind, I'm running around a cold and empty space. מה באת לך לעשות? הכנתי רשימה. אני חייב להזמין שווארמה, תן לי, מה הכי גדול שיש לך? לאפה שווארמה או בגט שווארמה, אח שלי? שים לי שתיים, עם הרבה צ'יפס, פיתה לאפה, חומוס, סלט, צ'יפס, אח שלי? הכל, הכל, שים לי הכל, עם חינה. פלאפל, לנשנש בינתיים, אח שלי? ברור, חבל. ככה ברור פלאפל, ושומן מלמעלה. שומן? כן. חינה, אמבה? כן, שים החינה. קושי. הלו? כן. מה? לאסוף זבל בים? אני באונים! אני אוהב לעשות דברים בחבר'ה, לעשות זבל בים. אה, קושי, מה נשמע? יופי, שבאת לעזור. הנה, אפילו כבר התחלתי, אחי. נעשה לי כבר בית. מה זה? בטון? מה זה? 80% בטון, 20% אוף, מה זה? יש לי תמיד את הכלים שלי, אני תמיד יש פה בקשה. אתה תארגן את המים, אני בינתיים פה עם הכלים. טוב, זה יופי של נקייה. נתקע לי הטלוויזיה. תודה רבה, אדון מנכ״ל הוט, תודה רבה, באמת, באמת שאתם בסדר גמור, תודה רבה, ואני יכול עכשיו לטוס חזרה בשקט, תודה. בסדר, הם יבואו, יהיה לי פה עוד 15 ממירים, סך הכל 25 ממירים יהיה לי. הם ישלמו לי 50 שקל בחודש גם, כדי שאני אשאר לקוח שלהם, ישימו לי את כל הערוצים, וגם הם יתנו לי פה, יפתחו לי פה בר שיהיה לי לשתות ככה כל הזמן כשאני רואה את הטלוויזיה שלהם. נשמע, נשמע. מה קורה, אימא? מה זה? מה את עושה? שקשוק, אתה רוצה לטעום כפרה? כן, הנה, תגיד לי. שבורי! רגע, רגע, יש לך, אתה יודע לתת טעם. תגיד לי אם זה טעים. תביא, תביא לטעום. טעים? וואו, אימא, זה חריף, רצח, אחרי זה יופי. וואו, מה זה טוב. מה קורה, ליה? תראה מה צרפתי. מה זה? פומות. זה יופי. וואה, מה זה? זה כסף אמיתי. ברונזה. ברונזה? מה זה? 10 קראט. יש לי רגע. זה יופי. מה זה? גם זה עשי? זה סט לאח שצרפתי. היי, מה נהנים? איך עולה? טוב, באת לכם לציוד? יאללה, בוא נעמיד ציוד. יאללה. אבא. כן. אה, חזי, מה קורה? מה נהנים? מה נהנים? מה אתם צריכים? יאללה, באו לחתום על ציוד. בואו, מה אתם רוצים? יאללה. מה אתם צריכים? טוב, בואו. תגיד לי מה ציד, אני... תרשום צידנים, תרשום מוטות, תרשום ברזנט, תרשום את האוהל. אפשר את הראצ'ט הזה? אפשר את הראצ'ט, אבל איך שזה הולך זה גם חוזר. קח מה שאתה רוצה, מאמי, אני מרגישה. תקח את הקרחונים האלה, גם את הגזייה, בסדר? תקח מה שאתה רוצה. קח מה שאתה צריך, אבל תרשום את זה בשביל שהכל חוזר. רגע, אוכלים שווארמה אחרי זה? ברור, אחי, הולכים לדאבל. אני אעשה לך ביזנס עם הסינים. סינים?
חבר, אני רוצה לספר לכם משהו. הסינים זה העם הכי גרוע. רגע, אבל ההודים הכי טומטמים. מי בא לאכול שווארמה אחרי זה? ברי, אתה בא לאכול שווארמה? יאללה, בוא נרביץ שווארמה. כן, אתה בא לאכול שווארמה אחרי זה? יוגב, בטח אחי, מה? בנדה, אתה בא? יסוס מותק, מה אתה עושה? אתה לא נוסע היום להודו? ברי, בוא תראה, כל הבשר הזה... מה זה כל הבשר הזה? קניתי אותו בבשר רמה, בג'בוטינסקי, 40 קילו, הכל אני לוקח איתי להודו. בגלל שאתה עיראקי, אתה חייב לקנות בבשר רמה, אה? אין מה, אין דבר כזה. לא קניתי מספיק מספר 5 אבל... הלו, רמה? תביא לי עוד 10 קילו מספר 5. אני קופץ עליו, אני עובר אליך, אני אוכל שמש ואני בא. שי, זה לא מסגר. אני אעזור לך. לך תביא את הראצ'ט מאבא שלי, לך. Red, the blues. Woo!